היהודים גנבו, בזזו וניצלו את העם הגרמני. העם היהודי הוא אויבו של הגזע הארי. החיידק היהודי עובר בדם, ולכן כל מי שיש לו קשר לחיידק צריך להיבדק. היהודי תקע סכין בגב באומה הגרמנית. אין לו חלק בעולמנו. תחי המולדת שלנו, תחי גרמניה, דויטשלנד איבר אלס, הייל היטלר, הייל היטלר, הייל היטלר, הייל היטלר. כן, אבל את עדיין מחברת לי. היהודים גנבו, בזזו וניצלו את העם הגרמני. העם היהודי הוא אויבו של הגזע הארי. החיידק היהודי עובר בדם, ולכן כל מי שיש לו קשר לחיידק צריך להיבדק. היהודי תקע סכין בגב האומה הגרמנית. אין לו חלק בעולמנו. תחי המולדת שלנו. תחי גרמניה. דויטשלנד איבר אלס. הייל היטלר. הייל היטלר. הייל היטלר. הייל היטלר. הייל היטלר. אני לא יכולה לחפש את הבא ככה. את לא מבינה? אם לא תסיימי את העבודה הזאת, הם ייקחו אותך מכאן. אבל זה קשה לי. מה זה? שמעת את זה? כי לא? שקט מאחורי קלעים. זה אחי הקטן. אני ארגיע אותו. הוא רעב. לכבד אותו הנה. הוא לא מפסיק לבכות. כשההורים שלי עברו מכאן, הם השאירו לי אותו פה. מסכן. כולל מכוסה בערמת בגדים הזאת. כבר אין לו אוויר. אסור לך שהוא יהיה כאן. הם יגלו אותו עם אחד. תכף נגיע הקצין. אם הוא ישמע אותו, הוא ייקח אותו ממך. תפסיק לצעוק את זה כבר, לא הייתו כלום. אבל הוא לא מפסיק לבכות. אולי די? הקצין מגיע, תחביר אותו. איך מתקדמת העבודה הבוקר? שאלתי, איך מתקדמת העבודה הבוקר? את ציינתי עם הבגדים שלי? למה את אף פעם לא מספיקה? תביא גם עם כל אלו. תזוזי. בבקשה. מה אתה הולך לעשות? מה את חושבת? אין תינוקות כאן במחנה. בגלל שאני במצב רוח טוב היום, אני אתן לך לחיות. לא! תחזיר לי את אח שלי! לא מבינה. את כנראה לא מבינה. אני אתן לך הזדמנות נדירה לחיות. זה לא קורה כאן במחנה. אני אוהבת את ההצעה שלך, רוצח מסריח. מה אתם מסתכלות, אה? שיתפת לי את הפעולה וגם זוילה למוות! אז תמשיכו לעבוד! אני כאן, אני אעזור לך.
וכשירד השלג הראשון, זה יהיה הסימן שלנו. ביחד, יד ביד, ונחזיק בגדר החשמלי. לא, אני לא רוצה למות. זו רק שנייה אחת, אני מבטיחה לך. שנייה אחת ונפסיק לסבול. אני מפחדת. אין לך ממה לפחד. אבל שתינו, ביחד, יד ביד, בדרך לאמא ואבא. את זוכרת את ההסכם שלנו? ברית החיות. וכשירד השלג הראשון, זה יהיה הסימן שלנו. בלילה התפללנו שאולי לא יאיר השחר הארוך, ולא נצטרך לצאת לעבודה לפנות בוקר, כשכותונת דקה על גופנו ובחוץ חורף קשה. לפעמים הטמפרטורה ירדה עד 20 מעלות מתחת לאפס. אך עבדנו, עוד מפור, רעבות, פוחדות. ידענו שהסוף מתקרב, שלא נחזיק מעמד. הימים איבדו משמעות. הגבעולים שצמחו בין הבלוקים, אלה שלמדנו לאכול בימים של רעב, היה יותר חופש מאשר לנו. שמואל,
שמואל. שמואל, אני לא מבין, אני ראיתי סרט על המחנה והוא היה נראה לי כל כך נחמד. פשוט מרת, ארבו וכולם אמרו כל מיני דברים. והחייל הוא נראה כל כך מפחיד. אני לא יודע למה עשיתי את זה. גם ראיתי שאתה לא נמצא אצלנו בבית והביאו מישהי אחרת במקומך. אני מצטער מאוד על מה שעשיתי לך. חשבתי שאנחנו כבר לא חברים יותר. אתה סולח לי, נכון? סליחה. הבאתי לך שוקולד. תודה. חבל שלא הבאת קצת לחם. אבל הבאתי דמקה. רוצה שנשחק? אני אלוף בדמקה. אני מבקשת לא להציץ, אנחנו ממשיכים. בוא תראה איך אני מנצח אותך. יש לנו רק בעיה אחת פתאום, ערן. כן. שאתה פתאום יושב והסלע הוא בדיוק באמצע ה... אתה הדפנת פה לא סתם את הסלע נכון. למה? זה בדיוק כמו שמסומן. לא יודעת, זה כנראה צריך ללכת ימינה או משהו, בדיוק הפרצות שלו כל הזמן, ואין להחזיר איך שזה היה. לא, אני תשב, יצא לי. איפה הפשר? פשוט תנסה לא לה... נצח אותך. מזמן לא שיחקתי. בוא נראה. את ההוא משם לשם. אתה יודע, שמואל? היום הודיעו לי שדודה נטלי מתה. אני מצטער בשבילך. הייתי היום בהלוויה שלך. זה לא היה כיף. היית פעם בהלוויה? לא. סבא וסבתא שלי, הם נפטרו קצת אחרי שהגענו לכאן. אבל לא הייתה לוויה. את ההוא משם לשם. שניהם נפטרו באותו זמן? כן. ממה? אני לא יודע. אבא שלי אומר שהם נדבקו במשהו בדרך לכאן, ומיד כשהגענו, הם היו צריכים ללכת לבית החולים. ולא ראיתי אותם שוב. אבל זה כיף שאנחנו משחקים כאן. כן, רק חבל שלא יכולנו לעשות משהו יותר כיפי. כן, את ההוא משם לשם. את זה? לא, את זה. זה? לא, את ההוא. את זה לכאן? לא, לשם. לכאן? לשם. אני לא רוצה שתלך שוב. גם אני לא. נראה לי שאני אצטרך את העזרה שלך. את העזרה שלי? במה? אבא שלי, הוא נשלח לעבודה לפני כמה ימים, והוא לא חזר. אבל איך אני אוכל לעזור לך למצוא את אבא שלך? אני יודע, אפשר לעשות את זה כמו איזה משימה סודית. תראה, שמואל, אני יכול להרים את הגדר. אתה לא יכול לעבור מתחתה. אני יכול, תראה איך אני מרים אותה. אבל אני יכול לעבור לצד שלך. מה זה יעזור? אבא שלך הוא לא יימצא בצד הזה, נכון? ואני אראה שונה בצד שלכם. אני לא נראה כמוך. אבל תוכל להיראות כמוני, אם תתלבש כמוני ותגלח את הראש שלך. אני לא הולך לגלח את הראש שלי. אז תוכל לכבוש כובע אם תרצה. והפיג'מה שלנו, היא בכלל לא באותו צבע. יש בקתה מלאה פיג'מות וכובעים. אני אוכל להביא לך אחת. תעשה את זה? אני רוצה לעשות את זה. יש לך את האומץ? אני רוצה לעזור לך, למצוא את אבא שלך. אני חייב ללכת. רגע, אז שמואל. שמואל, קבענו מחר? ואל תשכח את הפיג'מה, אני גם אביא לך סנדוויץ'. אני לא חלק מזה. את לא חושבת שזה עורר שאלות אצל אנשים? מה אכפת לי מאנשים? לי אכפת! מה אנשים יגידו עליי? איך אני יכול לבצע את העבודה שלי כמו שצריך, אם אני לא יכול לשלוט במשפחה שלי? עבודה. ככה אתה קורא לזה. תחילי לרסן את עצמך. ופשוט, להתעלם מכל זה. בדיוק, להתעלם. אלסה, להתעלם. להתעלם? להתעלם מהעובדה שהבעל שהתחתנתי איתו, הוא מפלצת. אפילו אמא שלך לא הצליחה לאהוב אותך. שמרי על הפה שלך. והילדים? מה יהיה עם הילדים? את יודעת מה? בואי נשאל אותם. בואי נשאל את הילדים. ברונו, אתה מאושר כאן? כן, אבא. מאוד. מה איתך, מרתה? נהניתי, לפחות עד עכשיו. כרגע אני בעיקר מתגעגעת לברלין, לחברות שלי. אני בטוח. ברונו, בטח גם אתה מתגעגע לחברים שלך. לא, כבר לא. כבר לא? תראו, זה לא סוד, ואתם בטח יודעים שאימא שלכם ואני כבר לא מסתדרים כמו שצריך.
שאנחנו צריכים קצת מרחק. אנחנו רבים בלי סוף. והשאלה שלי, כי מה יקרה אם תצוץ האפשרות שלכם לעבור לגור במקום אחר? לחזור הביתה? לברלין? לא, לא, עדיין לברלין. אבל מקום בטוח יותר. נניח הבית של דודה לוטי, בהיידלברג. כולנו ביחד. אני חושש שלא. נצטרך להישאר כאן ולהשלים את עבודתי. אתם מבינים? אמא שלכם, היא חושבת שאתם צריכים לבלות קצת זמן במקום אחר. הייתם רוצים? כן. לא. בונו, צריך להבין שבחיים לא כל מה שרוצים יכול להתקיים. המצב הנתון הוא כרגע, זה שאימא שלכם חושבת שזה לא מקום ראוי בשבילכם לחיות בו. וככל שאני חושב על זה, אתם מבין שהיא צודקת. מחר בבוקר אבואו לקחת אתכם לאיידלברג. אבל אבא... לא, ברונו! הגיע הזמן שתעזבו. לילה טוב. ברונו, למה לא סיימת לאכול את הגריח שלך? אני לא רעב, אני אוכל אחר כך. ואת מרת? סיימתי. אני יכולה ללכת לחדר בבקשה? כן. מה איתך, ברונו? מתי אתה ראשון? בעצם אני אסיים את הסנדוויץ' ואני אעלה. אוקיי. למה הגדר לא ירדה? לא רואים מפה. די, תקשיב, זה לא יהיה לא אמיתי, יש לך קיום של טקסטים. יש לי קיום של אור כחול. אין אור. אבל אתה לא רואה שאין לנו עכשיו אור? חשבתי שלא תגיע. אני מצטער, לא היה לי כאן להתחמק. אני לא אמור להיות כאן היום. קדימה. רגע, הפיג'מה. נראה לך שיעצב אותך? הבאת את הסנדוויץ'? כן. מה אני אעשה? הוא כנראה נפל לי בדרך. לא משנה. קדימה. תעבור, ברונו. אתה בצד שלי. קדימה. מהר, ברונו, זה מסוכן. הולך לחפש את אבא שלך. ברונו? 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 אמא, ברונו נעלם. הוא לא נמצא בחצר. בחדר שלו? כן, הוא לא נמצא בשום מקום. רלף, רלף! כן, אלס, אני באמצע פגישה. ברונו נעלם. הוא לא נמצא בשום מקום. ברונו! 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 מסתכלי. הכריך שלו. ברונו! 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 קדימה! קדימה! אלו רק מקלחות! יותר מהר! בית קפה. אז אולי כדאי שאלך הביתה. ומה לגבי אבא שלי? צודק. אחרי המקלחת. אחרי
אוקיי. טוב. אני אשאר לכם בהצלחה מחר. ואחלה. ולפני ששמיל הולך, תגידו לו מראש תודה. תודה. הזמנתי לכם פיצות. תודה. אז אנחנו לא נחכה, אין אשר אליהם לשאול אם זה עניין שזה כבר בדרך, אז נחכה כמה דקות. לא, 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 אם לא, אנחנו נתחיל. עוד פעם! דן, עוד שנייה נעשה לכולם. יש לך סם? יש לי יציאה, כן.